חברים, היום אנחנו משחקים במשחק חדש. במשחק נדב, איפה אתה? אתם בטח רואים את הרקע של המסך שלי. נדב. נכון? בואו הנה להיכנס. נדב. נדב, איפה אתה? יאללה, בואו. היום אנחנו הולכים לשחק עם נדב, עוד פעם חבר שלו, של אילי, ועם אח של חבר שלו, במשחק. אם אתם קוראים את המשחק הזה, שימו לייק, סאב, כל מה שאתם רוצים. רק שאם מגיעים ל100,000 לייקים, אני בועט לאילי. אז שימו 100,000 לייקים. לא 100,000, בואו לא נגזים. סליחה, 1,000. 100. איפה... אילי, אבל קצת? עדיף שתמיד כדי שישמעו גם את נדב מייצג. הנה פה. בואו, איפה? הנה. פה, נו מה? היי, חברים. יאללה, מתחילים. התחלנו. נדב, התחלנו לפני זמן. המטרה שלנו זה, אנחנו לוקחים זומבים, לוקחים את הבשר שמביאים, שמים פה, מכין פאי, התוכנית שלנו זה עד יום 10 לשמור את כל הפאים, וככה ביום 10 אנחנו מוכרים וקונים נשק והולכים לבוס. מה נדב? וגם שומר אותם. אם אתם לא הבנתם מה אתם שומעים, אח של נדב הוא הולך להיות, זה שיהיה על הפיים, אז אנחנו נטייל, אולי נראה, אולי נמצא דברים בארץ ישראל. יש לי קטנה! אם אתם רוצים שגם נשחק איתכם, תכתבו בתגובות את השם שלכם, נציע לכם חברות ונשחק ביחד. אם אתם רוצים אפשר גם בסרטון. למה? לא צריך להתאים את זה, יש לזה סריות, אופצי. חבר'ה, יצא לנו חטיס ברזל. יאללה, רגע, תנו לי לנסות את הרובה שלי, אילי, תן לי לנסות את אז אני אביא על הידר. הנה 2. קדימה. זה מרעיד אותם, זה שם עליהם כבוש. תמות. זה לא עובר ביניהם. אולי בסידור הבא זה יעבור ביניהם. אבל בשירות הזה, זה עושה שזה פרחים 50% יותר טוב. כאילו בלבל אחד. כמה זמן אחד? ויש את גבול. יש את גבול. הנה, אני אעשה לכם סדר. זה נדב, זה שאני קרא שמם. זה אילי, הוא החליף סקין, אילי. יא, בוא תראה להם. זה הסקין שלך. אני הולך לכאן, זה המקום שלי. לך. ורועי, תגיד לכם רועי. אבל, למפה יש עוד כאלה שמסתובבים. זה לא בהכרח של ריפוי. אם אתה רוצה להסתובב, תגיד לנו איפה זה רק עובדה. כי יכול להיות שיש מצאתי אחד כזה נדב. אתגר עליי, יש לכם 5 שניות לשים של לייק. קפיצה. 5, 4, 3, 2, 1. אם הצלחתם תרשמו בתגובות. מה יש פה? הייתי פה. למה הכיסא הזה ככה? מה הולך לכיסא? למה הוא עומד על זה? בנט בתוך הייתי קטע.
אילי, לבוא רגע לבית שלי. מתקי! אילי, לבוא. לא. לא, אילי, לא. יש פה את הגג. אז תיקח משם את הדברים. לא צריך להפיל, יש לו אינסוף שאריות. אז אתה אומר לי שאתה לא צריך כל כך נשק. כן, אני רוצה מכה אחת וזה מת, כאילו בערם. אילי, נו בוא. בואו שנייה. אילו, לא, אתה יכול פשוט ככה. אני לא. מה לא? אני לא. אם אני פותח זומבי, כי אין שם כלום. אני כמה שניות, הוא מת לבד. וגם שם. כאילו במכה אחת. מה נדב? לא, אף פעם פתחתי את המכה. אני מצפה מאיתנו נו, שנפתח את המקום החדש. אם אתם לא יודעים... אני מצפה מאיתנו שנפתח את המקום החדש. היה במשחק הזה איבנט. אתם רוצים אולי שנראה בפעם הראשונה שלי מה המקום הזה? ובפעם הראשונה שלי נראה לי הפעם השנייה של נדב ואילי. חבר'ה, סטייפנס קטן, אבל אפילו רואים את הרובה שיצא לי, DMR. זה עולה 4,000 בערך. סיבובים, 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 סיבובים. רועי, יש לך עבודה קצת. האמת שלהתחלה יש לנו הרבה גוזל ועצים. אבל מלא. יום מילי, חשבתי שאתה זומבי, אז באתי לראות. ואז אני מגלה שזה אתה, יש לנו את הפריזר, יש לנו את היורה, אין לנו גם את היורה. יש לנו את היורה שאני לא יודע איך משיגים אותו. אוי, לא! התרפאתי עם בטעות עם הבנדל. קח את שלי. לא, יש לי נקד. וואי, איזה פחדן, סך הכל כמה זומבים. זה הבוס הבא שלנו. איזה? כאן נמצא הבוס החדש. אי אפשר להגיע אליו עדיין, אז בואו נלך לכאן. רועי! מה אתם אומרים, יהיה כאן תיבות או לא? חמוד! מה שאתם חושבים, שעכשיו רוצים אם יש כאן תיבות או לא? נו! לאט אני... לא, פתחו כאן את התיבות. יופי. כפיים, אתה רוצה כפיים? בוא! שלא יחרפן לנו את השכל. בשמחה רבה. מה הוא פתח לנו? הוא פתח לנו את היורה. מה, איזה? הראשון, כאילו היורה הראשון. תראי איזה יורה... אוקיי, יש לי נשק. שאפשר לקנות לפחות, זה טוב לך יותר? שאפשר לקנות. כי את היורה הראשון... לא יודע, אבל הרגשתי. אני... יש לי אקדח. אני מאחוריך. אני עם היורה הכי גרוע. סמי או זה. אני יודע מה אני אשים בתיבה. כן, אז תביא לי.
אבל רועי, אל אני נראה לי במקום לשדרג את הרובה חיידרים, לשדרג את הנשק הזה אם זה אפשרי. כן, למה שזה לא יהיה אפשרי? נדב, זה יהיה אפשרי. יותר טוב. נדב, זה יהיה אפשרי. זה יהיה אפשרי, אפשר לסדר כל נשק. אני מקווה. בוא נחסוך לאיירון. מה זה עושה בכלל? מה זה מה? זה מרפא אותך ישירות כשאתה קונה את זה. ב1,000. מה, זה מרפא אותך עד הסוף? לא, חצי חיים. למה? למה שאני אבזבז 1,000? זה היה אמור להיות 2,000. אז אני אקח לך את הזומבים. אז אני אטייל. נדב, אתה הורג ואני לוקח. אז אני אטייל בארץ ישראל. ביצה קטנה. למה לא בארץ ישראל? ביצה קטנה. ארץ כפרי. טינה, איזה טינה. לא, בעצם תטייל בארץ הזום, עושה אותה עכשיו. טינה, טינה, איזה טינה ביצה. וואו, גדל עכשיו? הביצה שגדלה עכשיו. אוקיי. תמות, אוף ופה. זה מאוד דומה לעשבים. מה? זה מאוד דומה לעשבים. אני חייב להודות. יש לי משימה לבנות, להכין 5 יורים ולשים יורה אחד. נדב. לי יש משימה לנצח את הבוס השני. אילי, אתה חושב שאתה תצליח? למה לא אמיץ? אילי, הפרה. מה? הפרה. מה זאת אומרת הפרה? אתה בוס הפרה כאילו? כן, אילי, הבוס הפרה זה הבוס השני. כאילו לא נראה לי הפרה. יש פה ביצה של כאילו, נדב, הבוס אחרי העכבר, הבוס אחרי העכבר. על מה אתם מדברים? אילי, יש לו כבר 2 סנאקים ביום 4. זה קקטוס אוי לא. זה קקטוס שאם אני לא מסתכל עליו הרבה זמן, פשוט מתקרב אליי, וכשהוא קרוב אליי הוא עושה פיצוץ? היית שם? הנה זה כל הקקטוסים האלה. כן נדב, היינו בכל המפה. איזה מעצבן שבמשחק הזה אין מפה. נכון? כאילו כמו ב-99 ביום 5 זה יהיה מפה חדש. חדשה. מה זה מפה חדש? תגידו לי, יש דבר כזה מפה חדש? עידו, בשביל רועי. הוא אומר, יש מפה חדש. בשביל רועי. למה פה לא בלי בכלל מפה חדש? קשה לו? עובדה, מצאתי עובדה! אילי, אתה בטוח שאתה בסרטון? כן. אם כן, זה היה סרטון די משעמם. למה? לא יודע, זה לא משעמם. אילי, תגיד להם עוד פעם את התוכנית. לא, אמרתי להם כבר את התוכנית. אילי, מקסימום בעריכה תשים את התוכנית בהתחלה. אני מחכה שהביצה תגדל ותתפתח, יהיה לה זרועות. או, אילי,
אני הלכתי לביצה. אני שהיא תהיה בביצה. שהיא תהיה עוד יומיים. לא, אני בביצה. בסדר. למה אתה בא? היא תהיה לו אחרי הלילה אחרי יומיים. כאילו אחרי... כמו שמחה, אני יורק, גילה מסתובבת, גילה יוצאת כזה, והיא לא מסתובבת. אני מסתובב בארץ ישראל. למה הביצה יותר מדי גדולה? יותר גדולה ממני כבר. עשיתי עם הקקטוס הזה פומקו. לי מה לעשות אני ככה בשם ומחכה, לא יודע למה האמת. רק שתדעו, נשבר לי, לא משנה. לא אמרתי כלום. תזכרו לזה כאילו לא אמרתי כלום. בוא נעשה חומה. חומה של זומבים. אף אחד לא... אמן. פשוט הייתי צריך לעשות משהו שנייה. רועי, איך יש לך את הנשק הזה? נדב נתן לו. אני רוצה לעשות צ'יזים לתרנגולת. בוא נעשה באמת צ'יזים לתרנגולת. אל תדאגו, אני אשמור על עצמי מהתרנגולת. הזומבים יעזרו לי. One, two. לילה ורוד, לילה ורוד. לילה ורוד, לילה ורוד. שמעתי שהעיירה פה מתה. לילה ורוד, לילה ורוד, לילה ורוד, לילה ורוד. מה? מה? איך מתתי? יש לך מתקי, לא? No. איך?
אתם דחפתם אותי. אתה דחפת אותנו, יכולת להמשיך לעלות. רק בגלל... אני חי, רק בשביל הצופים בזבזתי 55 רובקס. אילי, יש לי מקום הגנה חדש, שממנו אתה יכול גם באמת לעמוד. מי ליפה אותך? אני! ברובקס? ב-55, רק בגלל הצופים. אז איזה תאמר להם שהם חייבים לעשות לייק. אתם טוב, אני חייבים אעשה לעשות. את זה, אני אגיד לך. יואו, אני יכול לשרוף את הזה, זה אומר שהיא נשרפת. רואי, תביאו אותה, תבוא לכאן, תמות. למה היא לא תוכל? למה היא כל הזמן רגע לחד? אתה יורה עליה טרור. ביי. צ'יקן צ'וקן! אני אנסה להראות אותה, אני אנסה לוקח אותה. ממש לא, עידו תראה לוקח אותה. איפה אילי? אני עכשיו, רק עכשיו אני פיניתי את האינבנטורי. עידו, תוסיף לו את כל התרנגולות בחבר. תדריך לו את כל התרנגולות, עידו. כן, הוא... תדריך לו חי פה. יש לי. אילי, קח עוד. בוא נתקדם. מה? איזה יום אנחנו? נדב, איזה יום אנחנו? נדב. אוקיי. למה? כי זה לא מראה לנו איזה יום אנחנו. אני שם כאן את התרנגולות, אל תדעו. אוקיי חברים, ביי, נתראה בחלק 2.